אקשן! אקשן! יש לי רק דבר אחד לומר לכם בשם כולם. היה נחמד, נחמד, היה ממש נחמד. היינו אז חזרנו שוב, היה ממש נחמד. כמה קטעים פה בגנון. הקטע הראשון זה שמשכיבים לישון. יש השכבה שכמובן גם מבוגרים שמחופשים לילדים, משכיבים אותם לישון. אמרת לחייך, נכון? שומעים אותי? נעמוד שעה בתור, עשו שטויות, נמרח קצת יוד ונתראה בבור. מכאן לשם זה לא לוקח זמן, עדיף לגמור ביחד עם כולם. שלום, אני החבר. טייק 2. שלום, אני החבר. שתות לחיים, העיקר שיהיה נחמד. נחמד, נחמד, היה ממש נחמד. נמשיך לבוא גם אז יהיה נחמד. מה עושים הלילה? מבלה לי לפחות את כל היום. בלי לידה, מסיבה אחת גדולה, ואיפה יש זמן ליהנות. כשחוזרים הביתה, התקרה מונחת מול על הרצפה. נזכרים בערב ובכיבודים, איך לא נעים פנים. נחמד, היה ממש נחמד. נחמד, נחמד, היה ממש נחמד. היינו אז חזרנו שוב, היה ממש נחמד. 100 שנה, דבר לא השתנה. נמשיך לבוא גם אז יהיה נחמד. טייק 2. כשחוזרים הביתה, התקרה מונחת מול על הרצפה. נזכרים בערב ובכיבודים, ואיך לא נעים פנים. נחמד, נחמד, היה ממש נחמד. היינו אז חזרנו שוב, היה ממש נחמד. 100 שנה, דבר לא השתנה. נמשיך לבוא גם אז יהיה נחמד.